של גולן, כמנכ"ל מועצת הגליל, שהוא יספר גם מה זה אומר. יש לנו את אורי פנחסי, סמנכ"ל ארגון השומר החדש, ואורי ספיר, סליחה, דורון זה העוזר של דורון פנחסי, ועמית הררת, כיושב ראש עמיתים לטיולים. מה שעוד קורה, שנייה, מה שעוד קורה זה לאחר מכן פאנל קצר, בהנחייתו של יאיר קראוס, שהוא עיתונאי מקור ראשון, וכל הסיפור הזה מוקצב לו שעה. בשמונה וחצי אנחנו רוצים לסיים. גולן, בבקשה. טוב, ערב טוב. גולן, אני תושב בית רימון, פה בגליל. יש, בסדר? יש לנו? יופי. אני השתחררתי מצה"ל לפני שנה מתפקיד ראש מחלקת מיגון, פיקוד העורף. עסקתי לא מעט שנים בתפקידי לחימה ופיקוד, ובשנים האחרונות זכיתי, חוץ מהתפקידים הנוספים שעשיתי פיקוד העורף, גם לפקד על יחידת החילוץ הארצית של פיקוד העורף, שנוסעת למקומות אסון בעולם. אני מספר את זה כי זה קשור קצת להרצאה. באחת המדינות האחרונות שהיינו בהן, בברזיל, בינואר לפני שנה וקצת, אז הם שואלים אותנו, תגידו, אתם שייכים לצה"ל, צה"ל IDF, או שיש עוד צה"ל שהולך לחלץ אנשים באזורי אסון? אז אמרנו, זה אותו צה"ל, אותו צה"ל שהורג מחבלים ביום אחד, חיילים או חיילות שלו. למחרת עולים על מטוס ויכולים או לטוס לברזיל או לטוס למקסיקו ולחפש אנשים שם בתוך הבוץ או בתוך ההריסות. אז זה המקום שבו אני נמצא, בסוף שירות צבאי שהוא שילב את שני הדברים. קראתי להרצאה התיישבות או דיור, כיוון שהיא בעצם חופנת בתוכה השאלה הזאת, בעיניי, את האתגר המרכזי של הציונות במאה השנים הקרובות, וקטונתי לדעת גם מה יקרה היום בערב, בטח בעידן הקורונה, ככה שמאה השנים הקרובות זה סוג של יומרה שאתם, אני יכול בדיוק כמותכם לנחש מה יהיה שם. התפקיד, אני בדיוק על זה הולך לדבר. זכותנו על ארץ ישראל היא נצח, והיא שלמות, ואין עליה ויתור, ואין קיצור דרך לציון, וציון היא כולה שלנו, קדימה לארץ ישראל השלמה. את זה כתב כמובן זאב ז'בוטינסקי. לעומת זאת, את המשפט הבא, גם לאחר יצירת הרוב העברי, יישאר תמיד בארץ ציבור ערבי גדול. מצבם האיתן של הערבים במובן הפוליטי, כלכלי ותרבותי, יישאר לפיכך לנצח נצחים התנאי העיקרי למצבה הבריא והאיתן של ארץ ישראל כולה. את המשפט הזה כתב זאב ז'בוטינסקי. ולעומת זאת, את המשפט האחרון, הסגולה היפה ביותר של המין האנושי הוא דווקא הכישרון הזה. להביא לידי הרמוניה את אישיותו שלו עם אישיותם של אחרים, לשם מטרה משותפת, בעצם צפון כאן כל המושג אנושות, במובנו העמוק והעדין ביותר, האחדות, שכמובן את זה גם כתב ז'בוטינסקי. אז על איזה ז'בוטינסקי בדיוק אנחנו מדברים? של ההרצאות הראשונות, של ההרצאות באמצע. אני חושב שכשמדובר על האתגר המרכזי שלנו במאה השנים הקרובות, אז זה בעצם ליצור את הסינתזה בין הדברים, בלי לוותר על אף אחד מבין המשפטים שכתובים כאן. ואני כמובן מתייחס בהרצאה שלי ליחס שבין היהודים לערבים בגליל, שאני שאלתי את עידו, האם הציונות הייתה מגיעה לאן שהיא הגיעה בלי כל המלחמות, בלי כל המאבקים. אני חושב שלא. אני חושב שלא. אני חושב שהמלחמות והמאבקים מולידים כוחות עצומים בתוך כל אחד ובוודאי בעם. אני לא בטוח שהיינו מבטרים שוב על כל אותם אנשים שנפלו ועל כל אותם מאמצים שהשקענו, אבל בוודאי ובוודאי ההישגים המרכזיים של הציונות, בעיניי לפחות, נבעו מהכוחות שהעם מצא גם להתגבר על אימות הגלות והשואה, וגם מהמלחמה שבין היהודים ללא יהודים, בעיקר לערבים שנמצאים פה בארץ. אנחנו, במילה וחצי, רגלי הציונות שאנחנו מדברים עליהם, הם מתרכזות בערך בארבע. כשאמרתי את זה ליועז הנדל, אז הוא אמר לי שיש גם את צדקת הדרך. רגלי הציונות הקלאסית, הם דיברו על התיישבות ועל ביטחון ועל עלייה ועל חקלאות, הוא אומר לי, נכון, וגם צדקת הדרך. אמרת ציונות, אמרת צדקת הדרך, בלי זה לא יוצאים לדרך. אומר לי, נכון, אבל אתה רואה שהרבה פעמים יש תופעות כאלה של התיישבות וביטחון וכדומה, בלי צדקת הדרך ואין לזה שום ערך.
אז אני קראתי להרצאה שלי בין דיור להתיישבות, כי אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. אני נמצא במועצת הגליל, מועצת הגליל היא אחותה הצעירה והקטנה של מועצת הנגב ושל מועצת ישע, זה שני מודלים שלמדנו מהם, כיצד לקחת גזרה או אזור, ולייצר איזשהו מכנה משותף שהוביל לפיתוח אזורי של כלל התושבים שנמצאים בו, וכשאנחנו מדברים על הגליל, כלל התושבים שנמצאים בגליל, יהודים וערבים, וכמובן שאי אפשר גם להכליל את כל היהודים ביחד ואת כל הערבים ביחד, ויש הרבה מאוד גם לא ערבים ודרוזים וכו'. וכשהקמנו את המועצה הזאת לפני חודש ומשהו, אני תכף גם אראה את המבנה של המועצה, אז יצא לי ככה קצת, לא קצת, יצא לי המון להיפגש עם אנשים, יהודים ושלא יהודים, מפגשים מרתקים באחד על אחד, יוצאים דברים אחרים ממה שמופיעים בתקשורת. אז כשהראיתי את זה לאחד מראשי הרשויות הערביות, את התוכנית, אז בסעיף, כן, הקמנו מספר צוותים שעסקו בכל הפערים של המרחב, אז בסעיף דיור והתיישבות, הוא אומר לי, הנה, גיליתי אותך. אמרתי לו, למה אתה מתכוון? הוא אומר לי, אתה משתמש במושג התיישבות. אמרתי לו, ברור. אז יש כל מיני מובנים להתיישבות. הוא אומר לי, לא. התיישבות זאת מילה של יהודים. התיישבות זאת מילה של יהודים. זה מה שכותב המילון. התיישבות, הבאת אנשים למגורי קבע, זאת אומרת, אנשים שלא היו במקום מסוים להביא אותם אל אותו מקום, או הכנת תשתית, זאת אומרת, אנשים שגרים, לדוגמה, התיישבות של הבדואים בנגב, זה הסדרת התשתיות של הבדואים שגם כך נמצאים, אבל המילה התיישבות משמשת גם לתיאור פעולת האכלוס של מקום נתון בתושבים, זאת אומרת, מקום שהוא גם כך מאוכלס, בעצם להסדיר את את כלל הדברים, לאו דווקא תשתיות של אותם אנשים שנמצאים שם. הוא אומר לי, הרי לא יעלה לדעת שערבי יתיישב בגליל. חשבתי רגע אחד, ואמרתי לו, סטטיסטית או היסטורית אתה צודק, ערבים לא באים להתיישב בגליל, במובן הזה של אותם ארבע רגליים של הציונות עליהם דיברנו, אבל כתוב כאן גם דיור. הוא אומר לי, דיור, תסתכל כל החלטות הממשלה, ואני מציע לכם להסתכל על זה, לא כתוב התיישבות, כתוב רק דיור. כי זה אמור לענות גם על היהודים וגם על הערבים. לעומת זאת אמרתי לו, תשמע. ופה אנחנו חייבים להיפגש באיזשהו מקום באמצע. לאו דווקא באמצע, אנחנו חייבים להכניס את שני הדברים האלו יחד. נכון. בואו ננתח רגע אחד את הגליל. הגליל יש לו חמישה אשכולות, כאשר האשכולות הללו כוללים 95 רשויות. מתוכם 57 רשויות ערביות, 1.4 מיליון תושבים, מתוכם 740 אלף ערבים, זה בערך 53-54% היום ערבים. כשאנחנו מדברים על ז'בוטינסקי לפני 100 שנה, כמה יהודים וכמה ערבים היו פה? 10% יהודים. נכון, נכון. אומר ז'בוטינסקי 1:11, ככה זה המושג. נכון, פחות מ-10% יהודים, ואנחנו מדברים היום על כמעט 50-50, כשמדובר על היעד של גם של משרד הבינוי והשיכון וגם של קק"ל, מדובר על זה שבגידול הטבעי ב-2040 אמורים להיות פה 2% נוספים, אז אמור לצאת סדר גודל של כ-2 מיליון תושבים בגידול טבעי. היעד של קק"ל אמור להיות הרבה יותר, קק"ל ומדינת ישראל של פיזור המרכז לפריפריה אמור להיות 3 מיליון תושבים. מי מגיע לגליל? מי מתיישב בגליל? היהודים. עכשיו, זה משהו שהוא לא קשור לשום אידיאולוגיה. זה קשור לזה שמדינת ישראל רוצה לפזר את המרכז אל הפריפריה. זה תהליך שאם הוא יהיה כפי התכנון, בעוד 20 שנה, הערבים יהוו כאן פחות משליש. עכשיו, כשאני יושב עם אותו ראש רשות ערבי, אלן, אורי, הוא אומר לי, בעצם, אתם באים לקחת לנו את המקום. עכשיו, מה שאחמד, מוחמד, סליחה, מוחמד דיבר עליו קודם, הוא ניסה לבטא בדיוק את אותו קול. והשאלה, האם הדברים האלה יכולים ללכת יחד ללא תודעה של, מלחמה? הציונות בגליל, תפתחו קצת אינטרנט, תחפשו שירי גליל. השירי הגליל הם ברובם מדברים על שירי מלחמה, או טיולים. או טיולים. הגליל הוא
הוא או זה או זה. נכון, בניין, נכון, בניין בבית היהודים שמגיעים אל חבר, יפה. עכשיו, מה שמוחמד ניסה... לבני הגליל. נכון, נכון, נכון. אז אני אומר, הנושא של מלחמה או תודעה של בנייה תוך כדי הגעה לזירה שאנחנו נכנסים אליה, אנחנו ניגשים אליה, אנחנו סוג של אורחים בה. אז אנחנו בעצם יצרנו, וזה מה שבעצם באתי להגיד פה, יצרנו בעצם מועצה שהיא מורכבת מהאשכולות, שלושה ראשי פורומים של מיעוטים, המיעוט הערבי, הרשויות הערביות, הרשויות הדרוזיות צ'רקסיות והרשויות הבדואיות בגליל, יחד עם הרשות לפיתוח הגליל. לתוך המליאה הזמנו את כל ראשי הרשויות, ובמליאה עצמה גם שם נמצאים האקדמיות, בתי החולים, מגזר עסקי וכולי. וקווי היסוד הם קווי יסוד מאוד מאוד צנועים. הקו יסוד הראשון הוא מציאות בונה חזון. אנחנו לא מדברים כרגע על חזון. אנחנו לא מדברים כרגע שהגליל יהיה בצורה כזו או בצורה אחרת. ישבתי עם ראש רשות אחר, ערבי, אז הוא אומר לי, אני מכיר אתכם. אמרתי לו, מי זה אתכם? הוא אומר לי, אתם החבר'ה עם הכיפה. אמרתי לו, מה אתה מכיר? הוא אומר, אתם באים לעשות עלינו סיבוב. אתה בא לשבת עם הערבים, להצטלם איתנו, ואז לצאת החוצה להגיד, הערבים זה איום דמוגרפי, הערבים זה בעיה, ולהגיד, אמרתי לו, תשמע, אני יכול להגיד לך דברים הרבה יותר קיצוניים מאלה, ואני אגיד אותם. אני שירתי בצבא 25 שנה, הרגתי הרבה מחבלים, כולם היו ערבים. אני יכול להגיד לך שאני חושב שמי שנקד על המזבח זה יצחק וזה לא ישמעאל. אני חושב שצהל זה הצבא הכי מוסרי בעולם. ככה אני חושב. ואני חושב שכל הארץ שלנו, זו דעתי, אני חושב שכל הארץ שלנו. אני יודע שאתה חושב בדיוק הפוך ממנו, שמי שנקד על המזבח זה ישמעאל, ושאולי את אבא שלך גרשו פה לא משנה, מאותה רשות, וכולי וכולי. עכשיו, אתה רוצה לדבר על המועצה שלך? אתה רוצה לדבר איך אנחנו יכולים לחיות טוב יותר ביחד בגליל מחר בבוקר? מאז אותו, מאותה נקודה בשיחה, השיחה הייתה שיחה נהדרת. ואנחנו מאמינים בסיפור הזה שמציאות בונה חזון. אני לא אגע ביתר הדברים, אני כן רוצה לגעת בשקופית האחרונה, שהיא, שנייה אחת. טוב, משום מה היא לא נמצאת לי פה. אנחנו, אז אולי אני כן אגע בדברים הללו, בשתי דקות. אנחנו מיפינו למעשה יחד, בצוותים משותפים, עשרה נושאי פיתוח מרכזיים שכוללים דברים שקשורים לחקלאות, של דוגמה חקלאות, מי שמוביל את הצוות זה אורי ספיר עם השומר החדש והתאחדות החקלאים והעיקרים, ביטחון, שאותו, את הצוות הזה אני מוביל, אני כתבתי את החלטת הממשלה של מגן הצפון, בתוך ביטחון יש גם ביטחון אישי, אגב בבחירות האלה, מישהו שמע על ביטחון אישי בגליל? שמעתם את זה בבחירות השניות מאוד חזק, שאלתי לאן נעלם הביטחון האישי? הוא אומר לי זה לא רלוונטי לי עכשיו. אז אנחנו חושבים שזה מאוד רלוונטי. כי לגליל, הסיפור של ביטחון אישי, הוא משפיע גם על יהודים, הוא משפיע גם על הערבים. חיזוק רשויות מקומיות וכולי. אנחנו סבורים שהברכה, שהמרחב כולו הרוויח ממנה, בפיתוח המשותף, גם של יהודים וגם של ערבים, הוא בעצם הציווי של הדור שלנו. שואלים על 100 השנים הקרובות, אני חושב שאנחנו צריכים לעבור מתודעה של מלחמה, כמובן, אני דיברתי על מציאות שהיא מציאות מורכבת, מציאות מורכבת שהציווי הראשון שבה, זה הציווי הזה. וזה בסדר גמור שמולנו יושבים אנשים שחושבים גם אחרת, זה בסדר גמור. זה הציווי הראשון שבה. אבל לא נשאר בציווי הזה. ז'בוטינסקי טבע בעצם שלושה שלבים של ציונות. השלב הראשון הוא הקמת מדינת יהודים, מדינת היהודים, פה בארץ ישראל. הדבר השני הוא חיסול הגלות, והשלב השלישי הוא הנושא של הקמת מדינה שתהווה אור לגויים. ואני חושב שבנקודה הזאת מעט מדי נאמר, מעט מדי נכתב, ואני חושב דווקא שיום כזה הוא הזדמנות מצוינת, אולי מעיין, אולי לימים הקרובים יש הרבה מאוד התייחסויות, גם של ז'בוטינסקי וגם של בני דורו, לגבי התפקיד של מדינת ישראל, או של היהודים במדינת ישראל, בשלב השלישי של הציונות. אז אני חושב שזה יהיה האתגר שלנו במאה השנים הקרובות. עד כאן, תודה רבה. בבקשה. האם תורתו של ז'בוטינסקי...
נר לרגלינו, הנר הבלעדי לרגלינו היום? לא, אבל אני חושב שיש משהו במורכבות שהוא מצליח להביא אל תוך השיח, שיש בו שני צדדים, הצד של גאון מלשון גאווה וכבוד לאומי, והצד של נדיב והצד של אכזר, שהוא שם את כולם ביחד, ואם שלושתם חיים ביחד, זה משהו שבעיניי מאוד מאוד חסר היום. אז אני לא בטוח שהוא נר לרגלינו, אבל אני חושב שחסר היום הרבה מציאות של מורכבות, יכולת לאחוז את שני הצדדים הללו ביחד, ואני לא יודע אם ז'בוטינסקי הוא נר לרגלינו, אבל חסרים דמויות שיהיו דמויות מורכבות, כן. אתה יודע מה, אם ז'בוטינסקי יעשה את זה, הלכתי על זה. ז'בוטינסקי כבר לא יעשה כלום. תודה לגולן, אני ישר מזמין את אורי, סמנכ"ל השומר החדש, להרצאה קצרה.